תזרמו איתי רגע. תדמיינו לעצמכם ששני אחוזים מאזרחי ישראל, קצת יותר מ-190 אלף בני אדם, היו עכשיו, הרגע, בזמן שאתם רואים את הסרטון הזה, בבתי כלא. באל סלוודור לא צריך לדמיין את הסיטואציה הזאת. זו המציאות. נשיא המדינה, נאיב בוקלה, זה שפעם כינה את עצמו הדיקטטור המגניב ביותר בעולם, והיום מכנה את עצמו המלך הפילוסוף, החליט לצאת למאבק בפשע במדינה. Como todos ustedes saben, ya tuvimos la fase 1, la fase 2, la fase 3, la fase 4, que fue la incursión en los territorios, ahora con más tropas, y ahora viene la fase 5, que es la parte de extracción de los criminales que aún quedan en esas comunidades. ב-2019, כשבוקלה נבחר לנשיאות, התרחשו 2,398 מקרי רצח. ממוצע של 6.5 נרצחים כל יום. בשנה האחרונה הממוצע ירד ל-0.4, פחות מנרצח אחד ליום. שיפור היסטרי. אז איך אפשר לצפצף על זכויות אדם, לכלוא עשרות אלפי אנשים בלי משפט ועדיין להישאר פופולרי? אל סלוודור אנחנו מגיעים. בתחילת שנות ה-90, רגע אחרי סיום מלחמת האזרחים האכזרית שגבתה את חייהם של 70 אלף בני אדם, הגיע תורם של הכנופיות, המארס, להפוך את אל סלוודור לאחת המדינות המסוכנות ביותר בעולם. הפשע חגג, הנשק זרם ברחובות, והאזרחים חיו בפחד מתמיד. נאיב בוקלה, שנבחר בשנת 2019, הבטיח לשנות את הכל. השלב הראשון בתוכנית של בוקלה היה ניסיון הידברות עם ראשי הכנופיות. So the government gave leaders some benefits in the prisons. And in exchange, the gangs would lower the homicide rate, the criminality activity. וכשזה נכשל, הגיע השלב השני. בוקלה הכריז על מצב חירום שמאפשר לכוחות הביטחון לעצור את מי שהם רוצים, מתי שהם רוצים, בלי צורך בצו ובלי יכולת לפגוש עורך דין. Ahí no importaba si era pandillero, o sea, toda la gente que se pudiera capturar cometiendo algún medio ilícito siempre teníamos que llevarlo. עד היום נעצרו עשרות אלפי בני אדם, לפי הערכות 70 אלף, אבל יש מי שטוען שמדובר ביותר. La verdad me siento pedaciada, mi alma no tiene vida ahorita, pues saber que mi hijo no sé dónde está ni cómo está, para mí no es fácil, pero le pido a Dios que Dios tenga misericordia, no solo de mi hijo, sino de muchos inocentes que están ahí. אתם יכולים לנחש מה קורה כשקולעים כל כך הרבה אנשים בתוך זמן קצר כל כך? נכון, אין מקום בבתי הכלא. אז בוקלה התחיל לבנות. כך נראה המגה כלא החדש שלו, הגדול ביותר בכל יבשת אמריקה. 40 אלף אסירים שקלועים ביותר מ8 בניינים. בכל תא בבית הכלא יש יותר מ100 אסירים, אבל רק שני כיורים ותא שירותים אחד. ואין מזרונים. בגזרי הדין, בין 45 ל-60 שנה בכלא. There's a lot of information that we as press we want to know about how it was built, who built it, what cost, and this is information that has been kept secretly by the government. לכל חבר כנופיה יש קעקוע, וכך המעצרים מתבצעים בקלות יחסית. אבל זה שיש לך קעקוע עדיין לא אומר שביצעת פשע. אז אם עשרות אלפי תושבים כבר נמצאים בבתי הכלא, הייתם מצפים מהאזרחים לשנוא את בוקלה, לא באל סלוודור. According to recent polls, 80% of the population is satisfied with the state of exception. זה באמת סיפור מדהים, כי מצד אחד יש פה המון מעצרי שווא, מעצרים שירותיים ופגיעה בזכויות אדם בסיסיות. מצד שני, המון אזרחים פשוטים אומרים תודה שהם קיבלו את החיים שלהם בחזרה. In these areas, the gangs were really kings and they could do whatever they wanted. So right now people they feel some kind of relief. למרות הביקורת על שיטת בוקלה, עוד ועוד מדינות בדרום אמריקה רוצות לאמץ את המודל האל סלוודורי. אז האם דרום אמריקה בדרך לחזור לזמנים אפלים, למשטרים הצבאיים, לחונטות, לדיקטטורות, לתקופה שבה גם לזכויות האדם הוציאו צו מעצר? República del Salvador.